שלום, אני יואב מהוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. הוועד פועל בכל ימות השנה להגנה על קורבנות עינויים והתעללות בישראל ובשטחים הכבושים. אני רוצה להזמין אתכם לתערוכה מיוחדת, שקט על פני תהום, תערוכה שעוסקת בשתיקה ומללה של הציבור בישראל אל נוכח הפרות של זכויות אדם ודיכוי של קבוצות מיעוט, של נשים, של אנשים עם נכויות ומוגבלות ושל אנשים שחיים תחת כיבוש. יש אצלנו יותר ויותר התעלמות מהצעקות ומהסבל של קורבנות הדיכוי, והתערוכה תעסוק בדיוק בשתיקה הזו. התערוכה תיפתח במוצאי השבת הקרובה בבית האומנים בתל אביב ותימשך כשלושה שבועות. אני מזמין את כולכם לאירוע פתיחה במוצאי השבת הקרובה בשעה 7:30 בערב, שיכלול מופעי מוזיקה, ולדיונים על גבולות האחריות של כל אחד ואחת מאיתנו לסבל ולדיכוי שיתקיימו בימי שישי במהלך תקופת התערוכה. חשוב שכל אחת ואחד מאיתנו נבוא לתערוכה ונתעמת עם השתיקה הרועמת שאנחנו נוטלים בחלק. גם אנחנו אחראים לה ואחראים לסבל שמתאפשר כתוצאה ממנו.